אתה יודע, כל מדינה חייבת לשמור על גבולותיה, ושמירה על הגבולות מפני הסתננות בלתי חוקית זה גם זכות וגם חובת יסוד של מדינה ריבונית. לצורך זה אנחנו עשינו שתי פעולות גדולות. הפעולה הראשונה היא הקמת הגדר, או מכשול, מפני הסתננות מסיבית לארץ מאפריקה. הגדר הזאת שהוקמה בגבולנו עם סיני מנעה כניסה של, להערכתי, מאות אלפי מסתננים שלא הגיעו לישראל, הגיעו למקומות אחרים, אבל לא הגיעו לישראל. הורדנו באמצעות המאמץ הכביר הזה את ההסתננות הבלתי חוקית לישראל לאפס. אפס, דרך הגבול הזה. עכשיו יש משימה שנייה. המשימה השנייה היא להוציא את אלה, המסתננים הבלתי חוקיים, שחדרו לישראל באופן בלתי חוקי לפני הקמת המכשול. כאן היה מדובר בכ-60 אלף איש, אנחנו הוצאנו כ-20 אלף, ועכשיו המשימה היא להוציא את היתרה. השנה אנחנו הוצאנו כ-4,000, והמאמץ הגדול הוא להוציא באופן משמעותי את רוב אלה שנשארו, שהם שוהים ומסתננים בלתי חוקיים לישראל. אנחנו מביאים היום תוכנית לממשלה להוצאת המסתננים הבלתי חוקיים, והתוכנית הזאת תצא לדרך היום. לפני מספר חודשים סיירתי עם חבריי השרים בתל אביב, בדרום תל אביב, כדי להתרשם. סיירנו פעמיים, פעם אחת ביום, ואחר כך פעם שנייה, אריה דרעי זוכר זאת היטב, בלילה, כי רציתי להתרשם מהמצב, בלי שיודעים שראש הממשלה ושרים בכירים מגיעים, ולכן עשינו סיור סמוי בלילה, וזה ברור לגמרי, כשרואים את הדברים כהווייתם, רואים את מצוקת התושבים הוותיקים, עלינו לדירותיהם, שוחחנו איתם, וראינו שם את ההתפרקות, התפרקות של חוק וסדר, התפרקות של תחושת הביטחון האישי, פגמים רבים אחרים. ולכן היום אנחנו מקיימים את מה שהבטחנו, להחזיר את השקט ואת תחושת הביטחון האישי ואת החוק והסדר לתושבי דרום תל אביב וגם לתושבים של שכונות רבות אחרות. הממשלה תאשר היום את התוכנית להוצאת המסתננים מישראל, אנחנו נתגבר את האכיפה, ואנחנו נקצה תקציבים וכוח אדם למימוש התוכנית. אני חושב שחשוב שאנשים יבינו, אנחנו עושים כאן דבר שהוא לגמרי חוקי ולגמרי חיוני. ולמסתננים יש ברירה פשוטה, לשתף איתנו פעולה ולצאת מרצון, בדרך מכובדת, בדרך אנושית ובדרך חוקית. או כמובן, נצטרך להפעיל את הכלים האחרים העומדים לרשותנו, גם הם לפי החוק. אני מקווה שיבחרו לשתף איתנו פעולה. אני מבקש להודות לשרי הממשלה שנרתמו לקידום ההחלטה החשובה הזאת, לשר הפנים, לשר האוצר, לשר הבט"פ, וכן לראש המל"ל, מאיר, תודה לך שריכזת את העבודה החשובה הזאת, ותודה לכם על שיתוף הפעולה בין המשרדים. אני חושב שאנחנו בדרך חשובה מאוד לפתור בעיה כואבת מאוד. אריה, בבקשה, ואחר כך... סליחה, גלעד ומשה, אם תרצה לומר כמה דברים. תודה. כן. אדוני ראש הממשלה, חבריי השרים, כפי שאמר ראש הממשלה, הבטחנו לתושבי דרום תל אביב ושאר השכונות ברחבי הארץ שבהם מתגוררים מסתננים, הבטחנו להם והתחלנו שלשום ביום שני במהלך מיוחד יציאת מרצון של המסתננים. בהתאם להחלטת הממשלה על סגירת מתקן חולות תוך 3 חודשים, החלה רשות האוכלוסין וההגירה מיום שני, ב-1 בינואר, בפנייה לכל המסתננים מסודן ואריתריאה לצאת מרצון מישראל או שייכנסו למשמורת. זאת הברירה, או לצאת מהארץ או להיכנס למשמורת. מסתננים שהחליטו לצאת מרצון יינתן להם מענק בסך $3,500 וכרטיסים טיסה, כרטיסי טיסה למדינות של שיעות או למדינות המוצא, מדינות האם שלהם. לאחר שבעזרת ובהובלת ראש הממשלה דאגנו לביטחונם ולזכויותיהם במדינות שלהם הם יוצאים לשם. בשלושת החודשים הקרובים ההחלטה אם לצאת מרצון נתונה בידי המסתננים. החל מחודש אפריל נתחיל בפעולות אכיפה שבמסגרתן פקחים שלנו יעקבו מסתננים ויכלאו אותם במתקן סגור עד ליציאתם מן הארץ. וגם המענק יופחת בצורה משמעותית. אני רוצה להודות לשר הבט"פ שבעת כהונתו כשר הפנים התחיל עם המתווה שאנחנו מחליטים היום.
וביחד הגענו להחלטה שמתקן חולות הוא לא זרז ליציאת מסתננים, אלא הפך גורם מעכב. לכן הממשלה החליטה לסגור את המתקן חולות בחודשים הקרובים. אדוני ראש הממשלה, מיותר להגיד, אבל אני מרגיש חובתי, בלעדיך לא היינו מגיעים ליום הזה. כמובן, כפי שאמרת, הגדר סגרה באופן הרמטי, אפס מסתננים. אבל גם המתווה הזה לא היה מתאפשר על ידי בית המשפט, ומבחינה מעשית אולי ההסכמות שהגעת להם, ושבעזרתך אנחנו יכולים להגיע למזה, אני מודה לך על זה. וכמובן לראש המל"ל, שבאמת במסירות, בכישרון רב, הצליח לכנס את כולם להחלטה הזאת, וכמובן, כרגיל, לשר האוצר ולצוות משרדו ששיתפו איתנו והגענו להחלטה בזריזות, ואני מודה לכולם. בבקשה. אני רוצה קודם כל להצטרף לדברים של שר הפנים ולהודות לך, ראש הממשלה, על המחויבות שלך לנושא הזה של המאבק בתופעת ההסתננות. וכפי שנאמר, אני חושב שללא בלימת התופעה וההקצאה של המשאבים להקמת הגדר וקידום חוקים רבים, היינו היום במצב אחר לגמרי. מדינות רבות בעולם מנסות להתמודד עם תופעת ההסתננות הבלתי חוקית, ואני חושב שהיום הזה הוא יום היסטורי, כי אנחנו היום נביא בעזרת השם לכך שהסוגיה הזו סוף סוף תוסדר, וחיים רבים של אזרחי מדינת ישראל יוכלו לחזור ולהיות כפי שהם היו בעבר. הייתה לי הזכות כשר פנים להתחיל ביישום הפתרון הזה של הוצאה מרצון והעמדת הברירות הללו בפני המסתננים. שר הפנים הנוכחי אריה דרעי באמת במחויבות מאוד מאוד גדולה הביא אותו למצב של יישום, ואני חושב שגם לו מגיעים שבחים רבים. ואני חייב לומר שמאוד מהר בכהונתי כשר לביטחון פנים הבנתי שהסיטואציה בדרום תל אביב לא יכולה להימשך. אתה ביקרת וראית איזה פעולות עשינו כדי לחזק שם את הביטחון של התושבים. כמובן לא אי אפשר להחזיר את החיים שלהם למסלולם, כי הפכו שם להיות שינויים תרבותיים כאלה שממש שינו את אורח החיים. אבל בכל הקשור לביטחון האישי, פתחנו תחנה ויחידות סיור רגליות, וראית במו עיניך את השינוי הדרמטי לחזק את הביטחון. אבל צריך לומר ביושר, מבלי שהמסתננים יצאו, התושבים שם לא יוכלו לקבל את חייהם חזרה. והיום מה שאנחנו עושים עומד כן לגרום לזה לקרות, ויש כאן ויתור, אני חושב, חסר תקדים של גוף ממשלתי, כי צריך לדעת, שירות בתי הסוהר בא מיוזמתו אליי, ואמר, דע לך, שר ביטחון פנים, מתקן חולות, שיש לנו בו מאות תקנים ומאות מיליוני שקלים הוצאה בכל שנה, הפך להיות מיותר, הוא לא מעודד את הוצאת המסתננים, לאור ההחלטות של בגץ וקשר אליו, לצערנו, הוא הפך להיות יותר גורם מעכב מאשר גורם מתמרץ. ואנחנו באנו מיוזמתנו לשר הפנים ויזמנו את התוכנית הזו, שבעצם כרגע היא לא מצריכה משאבים נוספים, כי מתוך הוויתור על חולות אנחנו מממשים את כל אותם תקנים לפקחים, ואם יהיה צורך גם לחיזוק המשטרה, ושוב אנחנו נערכים לכל התרחישים, גם אם המסתננים יבחרו לשבת בבתי הכלא, גם לכך אנחנו צריכים לייצר מענה לתרחיש הזה. אבל החל מהיום הברירה של המסתננים ברורה, או לצאת מרצון כפי שאמרת ולקבל זכויות ויתרונות בדרך הזו החוקית והמכובדת, או לשבת בבית הכלא כפי שמסתנן בלתי חוקי שעובר על החוק, כך צריך ליישם כלפיו את החוק. הם יוצאו בכל מקרה, נושא להעביר, הם יוצאו בכל מקרה. משה, בבקשה. גם מברך וגם משתף פעולה, כי היה פה עבודה מתואמת של כל המשרדים, כולם, האוצר, פנים, בט"פ, משפטים, משרד ראש הממשלה. אני רוצה להודות לך שוב, מאיר, על השקט החותך שלך. עובד בשקט וחותך מהר. ואני שמח שאנחנו יוצאים לדרך. הבעיה הזאת תיפתר. ישראל היא למעשה אחת המדינות הבודדות בעולם שמצליחה להשתלט על התופעה הזאת, והדבר הזה נעשה יותר חיוני ולא פחות חיוני בעולם התזזיתי
שאנחנו חיים בו ובאזור התזזיתי שסובב אותנו. תודה רבה לכם.